שלום וברכה לכל הצופים. אנחנו בסדרת שאלות ותשובות בנושאים הקשורים לנפש האדם. את השאלות שלכם אתם יכולים לשלוח אל המייל שמצורף כאן בתחתית המסך. היום אנחנו רוצים להתייחס לשאלה איזה בעיות יש לנערים שההורים שלהם מתגרשים. מחקרים מראים שנערים שההורים שלהם מתגרשים סובלים מהיות משמעת. הם חוצים יותר גבולות, הם סובלים מירידה בלימודים. בדרך כלל, אם ההורים הגיעו למצב שבו הם מתגרשים, אז כנראה שהם סובלים משחיקה כללית. ההורים, שזה פועל יוצא של עייפות פיזית ונפשית, ולכן הם, ההורים כהורים, פחות ופחות שמים דגש על הגבולות לנערים. ואז הנערים, א', מרגישים פחות תשומת לב מההורים, ב', פחות יש דגש על הגבולות, כי ההורים כבר מרגישים את העייפות שעליה דיברנו. מצד שני, לפעמים ההורים סובלים הרבה מרגשות אשמה כלפי הילדים. רגשות האשמה גורמים לילדים להרגיש רע עם עצמם, מה שמוביל את ההורים יותר לוותר לילדים, להימנע ממאבקים. ההורים מרגישים שהם עושים רע לילד, ואז הם מוותרים הרבה יותר מדי, ואז הם שמים לב שהילד לא מספיק מבין שההורים רגישים כלפיו, אבל לא בשביל לנצל את ההורים. אבל אז לפעמים ההורים מרגישים שבכל זאת הילדים עוברים את הגבול. ואז ההורים בהתפרצות זעם על הילדים, והילדים עצובים ומרגישים רע. ולפעמים אפילו אומרים להורים, זה שאתם התגרשתם, זה הרס את החיים. ואז ההורים מרגישים יותר מדי רגישות אשמם. מה שמוביל את ההורים לוותר יותר ויותר, פחות לשים דגש על מסגרות, על גבולות. ואז ההורים יותר מפנקים את הילדים, פחות דורשים מהילדים. ואפשר לכל התסריט הזה להוסיף את הפחד, את החשש של ההורים, שהילד יעדיף את ההורי השני. ולכן כל אחד מההורים יותר יפנק, פחות ייצור מסגרות וגבולות, מה שיוביל אותו ליותר מעגל הקסמים שליליים. במקום הזה, הנער יכול להיות גם יותר ויותר ביקורתי כלפי ההורים שלו. בהרבה מקרים, הורים גרושים עסוקים וטורדים בבעיות כלכליות, או בשיקום המצב הרגשי מהגירושים. הם פחות שמים לב. על הילדים שלהם. במקום הזה קשה להורים להקדיש זמן, זמן איכות. וכאן חשוב לומר שאם ההורים יקדישו עשר דקות ביום של זמן איכות, לשבת עם הנער על הספה, עשר דקות, לשמוע אותו, להיות איתו, זה יכול להעניק לו המון. מעבר לכך שזה יעזור להורה להתנתק קצת מכל הלחצים, זה יעזור להורה להרגיש שהוא ימלא את התפקיד שלו כהורה. הוא ירגיש טוב עם עצמו, הוא ירגיש שלם עם עצמו, הוא ירגיש שהוא מצליח ליצור מצב של, של שליטה בתוך האי שליטה. עוד תופעה שקורית לפעמים זו ירידה בלימודים, מה שעלול לקרות בגלל מצב רוח נפשי ירוד, חוסר ריכוז, ובדרך כלל גם הנערים פחות ופחות הרגישו שהם יכולים לשתף את ההורים שלהם במה שעובר עליהם. הם יגידו שלהורים אין זמן בשבילם, אז הילד פחות ישתף את ההורה, וההורה פחות ידע איך לעזור. לכן חשוב להורים להקדיש אפילו חמש דקות פעם בשבוע בשביל הלימודים של הילדים, רק לשמוע, לא לבקר, לא לשפוט, לשמוע. לגירושים לא פעם יש גם השלכה של פגיעה כלכלית, ברוב המקרים. תהליך הגירושים גורם לירידה ברמת החיים של המשפחה. התופעה הזו מטרידה בעיקר את הצעירים. יש להם דרישות כלכליות גבוהות. הדבר מעורר כעס ותחושה שגירושים נעשו על חשבונם של הילדים. כלומר, אולי ההורים מרגישים טוב כי הם התנתקו מהכאב שהיה להם יחד, אבל הילדים מרגישים מזה רע, הם סובלים מזה. ולכן הניסיון מלמד שצפויות מריבות הוויכוחים בין הורים למתבגרים. על הרקע הזה חשוב לומר לנער שוב ושוב, אני יודע שקשה לחיים הגירושים, אני יודע שיותר קשה כלכלית, אבל בשלב הזה של החיים זה מה שיש. הלוואי ויהיה יותר טוב. וזהו, אל תסבירו את עצמכם יותר מדי, אל תנמקו את עצמכם יותר מדי, אל תשימו את עצמכם במקום של מי שצריך להסביר ולהצדיק את עצמו. אם אתם צריכים להצדיק את עצמכם, זה אומר שאתם אשמים. אם אתם אשמים, זה אומר שהנער יכול שוב ושוב לכעוס, ואם כן, נכנסתי למעגל קסיים שלילי. לא נכון להיות במקום הזה. במקרה כזה, אין אפשרות להאשים אתכם ההורים. זו בעיה של כולם, של הזוגיות, של המשפחה. זו בעיה שנפלה על הילד, והוא יצטרך להתמודד איתה, כמו שהוא מתמודד עם כל בעיה אחרת בחיים. אני לא אומר שזה קל, וזה לא אידיאלי, אבל... זה מה שיש, ולפתור את זה על ידי להאשים את ההורה, זה לא יפתור את זה, זה יותר יקבע את המצב. לפעמים קורה שהורים מקפידים יתר על המידה, על הזכויות שלהם, לראות את הילדים, לקבל אותם, ופחות מקפידים על מימוש זכויות הילד המתבגר, לנהל חיים נורמליים בהתאם לגיל שלו. אם ההורה רוצה כל שבת שנייה לראות את הילד, והילד לא רוצה כי הוא מתנתק כל פעם מהחברים שלו, לא תמיד נכון ללחוץ על הילד. חשוב לראות איך עוזרים לו. במקום הזה, שיוכל למצוא את העיסוקים שלו בסופי שבוע. אולי להיפגש במהלך השבוע. אגב, גם הנער המתבגר מצוי בקונפליקט בין הרצון שלו לראות את העורר השני והחשש לפגוע בו אם הוא לא יבקר אותו. לכן, יש גם קושי לנער בין להשתלב בחיי החברה החשובים לו לבין לראות את ההורים שלו. עוד אחת מהתופעות שמתרחשות אצל בני נוער של הורים גרושים, היא הנטייה שלהם, שלבני נוער לקחת אחריות על ההורים שלהם. ההורה נמצא במשבר, המתבגר דואג לשלומו. זה מתחיל בשיא המשבר, בעת הגירושים. לפעמים נמשך שנים רבות במצבים קיצוניים. הצעיר הופך כביכול להיות ההורה של ההורה, הוא דואג יותר להורה. פחות לעצמו. במצב כזה ההורים נוטים לשתף יתר על המידה את הצעיר. בפרטים, פרטי פרטים של כל הבעיות שלהם, כלכליות, רגשיות, זה לא נכון. חשוב לא להתפתות ולא להגיע למקום הזה גם כשיש שיחה טובה ונעימה עם המתבגר. ההורה זה הורה, הילד זה ילד. ילד שינסה להיות הורה, ירגיש אולי טוב עם עצמו בהתחלה. גם ההורה ירגיש טוב עם עצמו בהתחלה. לטווח ארוך, כולם יתחרטו על זה. ההורה... יראה שהוא לא יכול להיות ילד של הילד שלו, והילד יראה שהוא לא יכול להיות הורה של הילד שלו. יהיה כאן תהליך של תלות לא בריא, זה יהיה כבד על שניהם, קשה לשניהם, וזה ימנע מהם את היכולת לחיות יחד באיזון עובר רוגע. במקרים קיצוניים, צעירים שמתנהלים כך, הם אפילו עלולים להגיע למצבים של חרדה ודיכאון. הם מנסים לעזור להורה לא מצליחים, חרדים, העולם שלהם נופל. נאבד, הם חרדים למצב שלהם, או מצב של דיכאון, הם מאבדים את ההורה, לא מצליחים לעזור לו. וזה לא נכון. עוד נקודה חשובה, לפעמים מסתמכים על בנות מתבגרות שיקחו אחריות לניהול משק הבית, ידאגו לאחים הצעירים, היות שלהורים יש פחות זמן ואנרגיה לעסוק בכך. רצוי להטיל אחריות על ילדים גדולים ומשפחות שלמות וגרושות כאחד, אבל לא באופן מוגזם, לא באופן שהוא לפגוע ביכולת. של הילד להשתלב בפעילויות שונות באיכה החברה של בני הגיל שלו. בתהליך הגירושים חשוב שההורים יהיו מציאותיים ויביאו בחשבון שיהיה להם פחות זמן ופחות כוחות נפש לדאוג לילדים שלהם. לכן מראש, כשאנחנו עם הילדים, אולי זה 50% פחות זמן, אבל באותו זמן להיות איתם. ולמרות שהמתבגרים יכולים לעזור להורים בתקופה הקשה כזו, חשוב לא לשכוח שגם הם זקוקים לתמיכה רגשית. לאוזן קשבת. למרות העצמאות של בני הנוער, למרות העוצמה שהם מגלים, למרות שמפתיע אותנו כמה הם בוגרים, למרות שמפתיע כמה הם פתאום לא זקוקים להורים צמודים, הם עדיין זקוקים לתשומת לב ולדאגה של ההורים. חשוב לזכור שהמתבגרים זקוקים להורים שמתפקדים כהורים, לא רק כחברים. לכן חשוב לא שוב ושוב, כמו שהזכרנו מקודם, לשתף את הילדים בבעיות שלנו ההורים. אפשר מדי פעם. אבל בעיות כלליות, לא בעיות שלנו ההורים. לא נכון, שלא ירגישו שהם צריכים לקחת אחריות עלינו. הנערים של הורים מתגרשים צריכים לדעת מה מותר או מה אסור, מה הציפיות מהם, מה הם צריכים לעשות. הורים צריכים להגיב, להגביל, לתקן התנהגות שלילית אצל ילד מתבגר. לא להפוך את הילד לילד חריג. הורים צריכים להתעניין במצב, בלימודים, לעקוב אחריו, לא להתעלם. לא לאפשר הידרדרות חמורה. אין מקום להקלות בגלל שהם ילדי גירושים. אם ההורים מתפקדים טוב כהורים, יש סיכוי רב שהמתבגרים יתגברו על המשבר הרגשי ויתפקדו כמו נערים אחרים שלא חוו את הקושי של הגירושים ואולי אפילו יצמחו מכך. לא שזה אידיאלי, אבל אם כבר זה קרה, אז לא פעם, אם מתנהלים בצורה נכונה, הכלים שהבאנו כעת, הנער עוד יכול לצמוח. מכל התהליך. בהצלחה.